חיים מביא את הגמרא באלכסנדרי, שבשוק צעק, מי חפץ חיים? מי רוצה חיים? מי רוצה חיים? מי לא רוצה חיים? כולם רצו עליו, כל השוק באו אליו. חסבו את כל הדוכנים, באו לדוכן שלו. מי לא רוצה חיים? חפשים מה יש לו בדוכן, מה עכשיו אולי יש לו משהו, איזה תרופה מסוימת, משהו. מה הטיפות? צאן שלך מרע. יצור לשונך מרע. ועדיך מדבר ממם. הלשון הרע זה דבר שהוא נורא מאוד. פעם הייתי מזדעזע, שהייתי נזכר בעניין של האינטרנט, תמיד הייתי מדבר לכם על הניוף, נכון? כל הזמן. התחלתי להבין, לא, הלשון הרע זה פיק... צרה גדולה מאוד. צרה נוראה. מדברים, וכל אחד אומר, שופטים אחד את השני, ממש. מה קורה? צריכים לדעת, אנחנו סובלים הרבה בגלל זה. סובלים הרבה מאוד על זה. שרבנו מביא בשבוע שם טוב, שאת המשנה, שלפני שנותנים באיזה גזר דין לבן אדם, אז נפרעים מן האדם מדעתו או שלא מדעתו. אומר רבנו שממש שואלים, הבן אדם בעצמו פוסק על עצמו. כל צרה שבאה על אדם הוא פסק את זה על עצמו. איך יכול להיות? מה, מישהו יגיד על עצמו שהוא? לא, כשהוא דיבר על מישהו אחר כבר רשמו. שפט מישהו אחר רשמו. אתה שופט מישהו אחר, אתה שופט את עצמך. תדע שאתה שופט את עצמך. אדם סובל רק בגלל הפה שלו. שכל אחד צריך להבין כמה חמור העוון של לשון הרע. שכל מספר לשון הרע, נגעים באים עליו. נגעים, המחלות הקשות שיש בדור שלנו זה נגעים. מחלות נוראות. החז"ל אמרו, הגמרא אומרת, שלשון הרע שקול כנגד 3 העבירות. לשון הרע זה כמו גילוי עריות, ביחד, תקרא גילוי עריות, שפיכות דמים. ועוד עזרה ביחד 3, לשון הרע יותר חמור 3. החז"ל אמרו שאדם שמדבר לשון הרע, כשבחור אומר, אני והוא לא יכולים לגדול ביחד. זאת אומרת שהוא מסלק את השכינה מהעולם. מסלק את כשבחור מהעולם. מספר לשון הרע, אין לו תקנה. הגמרא בירחין אומרת שמספר לשון הרע, הוא דומה לנחש. שזאב טורף, שאריה טורף. הוא נהנה, מתענג, יש לו אוכל, יש לו תענוג לאכול, מה? בסדר, אז הוא הורג בן אדם, אבל הוא מתענג בזה. מה זה עם הנחש? שהוא הורג בן אדם, הוא נהנה מזה? כלום. אותו דבר אומר לשון הרע, אתה לא נהנה כלום, סתם להזיק לשני. הוא אומר שהלשון הרע זה בא מצד הרע של הבן אדם, שכולו רע, אין בזה שום נקודה טובה. תמיד אמרתי לכם שבגלל המכשירים הנוראים, אז הניאוף שיש בדור שלנו, כל יום, זה רק מכפיל את עצמו הניאוף של הדור שלנו. ראיתי שבגלל המכשירים, אז כל אחד יודע כל דבר מה קורה, וכל אחד אומר דעות, וכל אחד שופט. פתאום הבנתי שהלשון הרע של הדור שלנו, מה שמדברים בלשון הרע ביום אחד, אם תאסוף את הלשון הרע מאז הבריאה עד היום, לא יגיע ליום אחד. לכן ממש כל אחד ידע, זה נורא מאוד, לדבר, לשמוע, זה נורא מאוד. זה שקול כנגד 3 העבירות. זה נורא מאוד.